התרגשנו ובכינו. תעזבת אותי במה שנתתי לך, אבל אני אוהבת אותך, אמא. לפגוע באמא? צחקנו ונהננו. עמד לו כפר, איפה? אמרתי לו, חכה עם הבשורה, כפר עליה. הוא אומר לי, אם לא, אני עוד ילך, עוד ילך. הלך לי, כל הקוביות. באר שבע זה לא פריירים, זה בירת הנגב. זה העיר של רוביק. בטעות קטנה יש לך מטען זרחן. התחזקנו ונלחמנו. ועד שיש לך בכניסה לבחירות זוג תפילין קדושות, את נלחמת להזיז אותם. מי הם בכלל? אני רוצה להגיד לכם תודה. לכולם פה. אלה שעוזרים להמשיך להגדיל תורה ולהאדיר. ולהיות ברגעים הכי קשים שלי. שאני שומע כל יום על הצרות של עם ישראל. וקשה לי. קשה לשמוע אמנת. קשה לשמוע יתרית. אני פשוט מודה לכם לאלה שאיתי. אני רוצה להכיר לכם טוב. ממשיכים במהפכה. במוצאי שבת זה קורה. הרב רונן שאולוב שליטה מגיע אליכם לבית בשידור חי מיוחד והיסטורי. מוצאי שבת הקרוב בשעה 9. המשדר יעבור בכל אמצעי התקשורת השונים. פייסבוק, יוטיוב ואינסטגרם.